היי חבר'ה, השמש בחוץ, איזה כיף! זה מחייב יציאה לפארק. מה היום בתוכנית? אימון בטן! אני אשמח ממש שלכבוד האימון הזה תזמינו איזה חבר או חברה. יכול להיות עם כזה שכבר מלא זמן לא יתאמן. תלחצו כאן למטה share, תזמינו אותו להצטרף אליכם לאימון הזה, ויאללה תצטרפו אליי לאימון בטן שניכם. אז לפני שאנחנו מתחילים, יש לי דגש מאוד מאוד חשוב. כל המתאמנות שלי מכירות את זה, שאני חופרת להם על בטן אסופה פנימה. מה זה אומר? בכל העבודה שלנו, האמת שזה גם נהיה משהו מאוד מאוד שגרתי אצל כמעט כולם, אנחנו פשוט משררים את שרירי הבטן, ואז מה שקורה זה שנוצרת הקשתה בגב, המון עומס על הגב. אני רוצה רגע להראות איך אנחנו מיישמים את זה בתרגיל בטן. פשוט כשאני שוכבת על הגב זה אחלה אינדיקציה להרגיש את זה. כשאני שוכבת על הגב, אז מאוד בקלות יכול להיות פה הקשתה, ממש, היד ממש יכולה לעבור. אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים לייצר מצב שבו הפופיק משוך פנימה, ממש כאילו מישהו מושך לי אותו דרך עמוד השדרה, ואז היד לא יכולה לעבור פה. זאת האינדיקציה שאתם במקום הנכון. יאללה, התחלנו! תרגיל ראשון. ידיים מאחורי העורף. אנחנו משחררים את הראש על הידיים, ככה שאין באמת עומס פה בצוואר, ואנחנו עולים כלפי מעלה. תמיד אנחנו נסתכל לכיוון מעלה ולשם אנחנו ננסה לעלות. אני קצת מסונברת, אז אני לא באמת מצליחה להסתכל, אבל עדיין הפרצוף כלפי מעלה. כל הכבוד. אנחנו נעשה מזה 20 חזרות פעמיים. כאן למטה מופיע ממש הפירוט של כמה חזרות אנחנו נעשה מכל תרגיל וכמה סטים. התרגיל השני שלי, שוב, תמיד אנחנו מצמידים את הגב, ידיים ישרות קדימה, רגליים ישרות גם כן, ואני מתרוממת למעלה. וחוזרת חזרה, אתם רוצים להצמיד שוב פעם ממש את הפופיק. הגב בעצם רוצה להשיק לאט לאט למזרון. שוב פעם מתרומם. בעצם בשלב הירידה יש את הנקודה הקשה בערך 45 מעלות מהרצפה, פה. את הנקודה הזאת אתם רוצים לעשות מאוד לאט, לא לדלג עליה. כלומר, אני לא לוקחת תנופה בעלייה וגם לא מאוד מהיר את הירידה. אנחנו רוצים לאט לאט. עד אישור מלא. כל הכבוד. מהתרגיל הזה נבצע 10 חזרות, פעמיים. יפה. התרגיל הבא שלנו, דקירות. יש כאן אופציה לשחק עם רמת הקושי, אני אראה לכם תוך כדי. רגליים למעלה, האופציה הקלה יותר היא כשהידיים מצידי הגוף, ואני פשוט דוקרת וחוזרת. וחוזרת. אם אני רוצה להקשות, ידיים מאחורי העורף. ממש לדמיין, כאילו יש לי תקרה מעבר לרגליים, ואני מנסה לדחוף אותה כמה שיותר, וחוזרת חזרה. מהתרגיל הזה נעשה 15 חזרות, פעמיים. התרגיל הבא שלנו, פינגווין. פינגווין ב-90 מעלות בעצם. מה אני עושה? רגליים ב-90 מעלות, לנסות לשמור על 90 מעלות בזווית שבברך, ו-90 מעלות בירך. ידיים מאחורי העורף, ואני זזה מצד לצד. לנסות לשמור שהרגליים לא זזות. אני כל הזמן משאירה פלג גוף עליון באוויר. מהתרגיל הזה נעשה 20 חזרות, פעמיים. התרגיל הבא שלנו, סייד פלנק. אני שוכבת על הצד, גם פה יש אופציה לשחק עם הדרגות קושי. אני שוכבת על הצד, יד למעלה, דגשים. מרפק בדיוק מתחת לכתף. לא להיות כאן ולא להיות פה. אני ממש מתחת, יד למעלה באופציה הקשה, ואני עולה למעלה ויורדת. עולה ויורדת. אני רוצה להקל, יד על הרצפה. ואנחנו עוברים לצד השני. אגב, מי שרוצה להקל בדרך נוספת, בעצם אני יכולה לקפל את הרגל העליונה, ואז שוב פעם, עניין היד נשאר. דרך נוספת להקל היא לקפל את הרגל התחתונה, הרגל העליונה מתיישרת, ואותו דבר.
נהדר! מהתרגיל הזה אנחנו נעשה 10 חזרות לכל צד פעמיים. מלא רעשים. חולה. שם בכלל בטיזין. אז מישהו פה החליט שזה הזמן לכסח את הדשא, וגרם לי לעצור את הסרטון. אז יהיה פה מעבר לוקיישן, ונתראה עוד מעט. ביי לבינתיים. טוב, אז אין באמת מקום שקט במדינה הזאת. זה לא יפריע לנו להתאמן, נכון? יאללה, בואו. טוב, אז יאללה. תרגיל אופניים, רגליים ישרות. יש פה הרבה פוטנציאל לעומס על הגב. נא לשים אקסטרה דגש על העניין של הבטן משוכה פנימה והגב צמוד למזרון. אני פה. כל הזמן נשארת למעלה, חזה פתוח. אם אפשר, מרפק נוגע בברך. כל הזמן נשארת למעלה. טוב מאוד. מזה אנחנו עושים 30 חזרות, פעמיים. התרגיל האחרון שלנו, פלנק. גם פה אני רוצה לשמור על מרפקים בדיוק מתחת לכתפיים, בטן אסופה, אני לא כאן בהקשתה, אני אסופה, ותוך כדי שהשרירים בעצם עובדים, אני מחכה. כמה זמן אני מחכה? 30 שניות. יכולים לחשוב על תאילנד בזמן על זה, שופינג אם בא לכם. מחכים, תהנו מזה, זה כיף, זה זמן איכות. שימו לב שהכתפיים לא נפלו לכם, אלא שאתם כל הזמן דוחפים עם הרצפה את המרפקים. אם קשה מדי הפלנק, יכולים להיות עם ברכיים על הרצפה. מה שחשוב זה שהטוסיק לא נופל, או לא גבוה מדי. כל הגוף כמקשה אחת יורד למטה. אז זהו להיום, זה היה אימון הבטן שלנו. גם הרעש לא עצר אותנו. הכי חשוב זה לעשות. שוב, הקיץ מגיע, תנצלו את המזג האוויר הזה שמתחמם בשביל לצאת החוצה ולהתאמן. תראו איזה יום מדהים יש היום. אז יאללה, תשתפו את החברים שלכם בסרטון הזה, תעשו את האימון הזה ביחד. תכתבו לי כאן למטה בתגובות איך היה לכם. בא לכם להישאר מעודכנים ולדעת כשהסרטונים הבאים יוצאים. אל תשכחו לוודא שכפתור הסאבסקרייב לחוץ, ולא לשכוח לראות שהפעמון לידו גם לחוץ, כדי שבאמת תישארו מעודכנים. ביי ביי, נתראה בפעם הבאה.